ראשי מגזר מוצרי החשמל בישראל לא האמינו שזה קורה להם. שלום. מה נשמע? מי שהוזמנו לערב השקה של חברת פיליפס הופתעו למצוא עצמם בחנוכת הבית של אמא וארצי. אתם חייבים לראות מה הוא קנה. ראשי פיליפס ישראל עשו אולי את הדבר הכי מובן מאליו. הם הפכו את הווילה היפה הזו בהרצלי הפיתוח לבית של פיליפס. אמא, את מלחיצה אותי, רק נכנסת, בחייה. כמו איזה... מדהים, אה? מקמו בבית את מוצרי החברה הנגישים ופועלים, שכרו את צמד השחקנים הזה שיגלם זוג נשוי שמפיק חנוכת בית. והזמינו את מובילי ענף החשמל בארץ לחוויה מוחשית ויוצא דופן. זה אחד מהכיפים הכי גדולים של חנוכת בית, זה היכולת לעשות את הסיבוב הזה. למעשה הצלחנו להביא לפה את כל המפלסים שלנו, שכל אחד יציג את החלק שלו, את המוצרים שלו, עם המגוון הרחב. רצינו לתת לאנשים באמת תחושה של בית. שלום, ברוכים הבאים למטבח שלי ושל פיליפס. אחר דאגו בעלי הבית לא לדלג על אף חדר, מהסלון ועד למתחם העבודה, המגורים, חדרי השינה, השירותים והמקלחת הפרדנו אותם. כן. והמטבח, פיליפס, בכל מקום. לא משנה איפה אתה נמצא, לא תוכל להתרחק מפיליפס יותר ממטר, או you can never be a few feet away from a Philips product. זה בעצם משחטה ומצים לפירות וירקות קשים. היה חשוב לנו להדגיש ולשים את המוצרים בסביבה הטבעית שלהם. בבית. לא נתקלתי, זה יוצא דופן, אבל זה פיליפס, אתה יודע. הסנסור טאץ' 3D, מכירים אותה? האנשים האלה הם ותיקי ענף מוצרי החשמל בישראל, ונדמה שכבר ראו הכל. תקריא לאורחים, הם חייבים לראות. אבל גם הם לא יוכלו להישאר אדישים לדרך ההדגמה הזו. לא נתגלח, את זה כולם מכירים, אבל אז אתה לוקח את המכשיר המופלא הזה, פשוט קומפלט מתחת למים. מכאן עברו האורחים למבט על חדר התינוקות המאובזר. לא פסחו גם על חדרה של נערה מתבגרת. אבל כל זה היה רק הפרומו למה שחיכה להם בקומת המרתף. מדהים, מבינים מאוד יפה. דברים שפלולים, חבל על הזמן. בחדר הקולנוע הביתי חמושים במשקפיים מיוחדים ישבו משתאים מול החדשנות הזאת. הטלוויזיה תלת מימד? ממש מוחשי. ביציאה מחדר הקולנוע הזדעזעה המערכת לגלות לכלוך על השטיח. מי שפר כבד? בעיה שנפטרה מהר מאוד הודות לשואבי האבק החדשים של פיליפס. אפשר לך לראות את פיליפס בכל פינה של הבית. זה ממחיש לך את העוצמה של פיליפס. שייצאו בתחושה של וואו. לא ידענו שאתם כל כך רחבים, כל כך טובים וכל כך מגוונים. שעה ארוכה אחרי שהסתיימה ההדגמה בבית, עוד המשיכו ראשי ענף מוצרי החשמל של ישראל לדבר על מה שראו בפנים. אני מרגיש הכי בבית שיכול להיות. כן. לגמרי. פעם ראשונה שבעצם אפשר לראות את כל העוצמה של המותג. שמה, יש פה הכל, הכל, הכל יפה, הכל גדול, הכל כמו שצריך. סוף סוף רואים את הרוחב של המותג, כמה המותג הזה הוא חזק, כמה הוא נוגע בכל אחד מתחומי החיים שלנו. 30,000 שימובים בדקה. מה שהכי טוב לזה, השניים חלקות. תמיד החדשנות בדברים שלא חשבו להם קודם, מרגשים אותי. מאוד ייחודי. אני יכול לבשל צ'יפס ולא שמן, ואני יכול לעשות מיץ בלי לקלף את הגזר קודם. הכל הופך לחכם, מתוחכם ומוצלח יותר. פיליפס מתכוונים להפעיל את הבית אולי הכי מאובזר טכנולוגית בישראל עבור מאות מוכרנים מרחבי הארץ שיגיעו להתנסות כאן, במה שנחשב למילה האחרונה לשיא החדשנות. אנחנו למעשה באירוע הדרכתי הזה, שהוא אירוע הדרכתי בסופו של דבר. כאן נורא לניקוי, הוא כולו מתפרק, כל החלקים שלו נכנסים למדיח. מצדים אותם בכלים, שיוכלו לעזור להם למכור את המוצרים. טלוויזיה שאתם רואים פה מולכם, היא נקראת פיליפס סינמה 21 על 9 בגלל הפעולה המאוד מהירה, זה יוצר כמו מעבולות כאלה. והסיבוב שאנחנו עושים להם עם הצוות שמארח אותם והתגובות שאנחנו שומעים מהם אחרי זה, זה סיפוק מאוד מאוד גדול. אבל נדמה שמעבר למגוון העצוב ולגישה הרעננה הזאת, מסר אחד ליווה את ראשי ענף החשמל הישראלי גם אחרי שעזבו את המקום. דרך מדהימה, אני לא חושב שמישהו עשה את זה לפני זה. ואני רואה הרבה מוצרים, ואני רואה הרבה ספקים, והרבה חברות שבאות מחול. זה מדהים. פיליפס היא קלטה על עצמה בנושא פה.